קרקעות. יופי, התחלנו גם להקליט, אז אנחנו גם מוקלטות, שזה בכלל נהדר. ומבחינתי, תכלס אפשר להתחיל. היי נועה. היי. יש לנו רק את שושנה בחרת מבין המערכות, גורה. נכון, אני נתתי תזכורת לכולן להצטרף. בערך 3-4, כמעט 5 אמרו, אנחנו רוצות לארח, אנחנו רוצות לארח. ואז פשוט אמרתי להם שזה לא עובד ככה, אלא שאתם בעצם בוחרים אצל מי אתם רוצים להתארח, ממבחר הסיבות שיש לכם להחליט. ובעצם המפגש היום אמור לייצר איזשהו סוג של גישור אולי בין הצרכים לבין היכולות הדדית משני הכיוונים. אז זה בעצם מה שעשינו היום. אז אם רק שושנה כאן ויכולה לייצג את הבנות יחד עם אורלי, מבחינתי זה מספיק טוב, כי בעצם המטרה היא רגע לפתוח את זה, לדבר, להבין אם באמת מי מתאימה ואיך היא מתאימה ומה אתם צריכים בעצם בפועל. אני קודם כל רוצה לומר על השידוך, גם לאיציק וגם לאומנים והאומניות. אני חושבת שמבחינתנו השיתוף הפעולה הזה עם הפסטיבל ועבודה עם אומנים ואומניות, דרך אגב יש גם אומנים, כי היה נדמה לי שראיתי רק אומניות. יש אומנים. אז אני חושבת שהשיתוף פעולה הזה הוא מבחינתי ווין ווין, משום שזה שיתוף פעולה שהוא מפרק גם את המערכות שלנו, שנחשפות אולי לאומנים ואומנויות, ואומניות שהתארחו אצלם בבית וביחד יבנו את המיצגים המשותפים במסגרת המיזם המשותף. ואני חושבת שגם לאומנים והאומניות יהיה מעניין להיפגש עם המערכות שלנו, והמערכות שלנו תקבלנה את החשיפה במסגרת הפסטיבל. אז בעיניי זה באמת שיתוף פעולה שהוא ווין ווין לכולם. ואני ממש בעד, אבל גם מהשיחה שהייתה לי עם דפנה, וגם מתוך ההיכרות שלי עם חברות הקהילה שלנו, אני חושבת שצריכים לעשות תיאום ציפיות מאוד מאוד מדויק, ולא להשאיר דברים שכאלה די מעורפלים ולא ברור, כי צריך להבין שהמיזם הזה שנולד לפני בערך 8 שנים, בשיתוף פעולה עם יעל קורלנדר, השותפה שלי למיזם, והיום מי שמובילה את המיזם של קהילת האירוח הביתי בירושלים, היא גורה, צריך להבין שאנשים שלנו זו הפרנסה שלהם. ואחרי שנה שכמעט ולא עבדו, ויש עכשיו את הזמן הזה שהן ממש מנסות לשקם בעצם את העסק הזה של האירוח הביתי, ויותר ככה להתפרנס, אז אם חלקן הבינו שהן לא בטוח יקבלו איזשהו תגמול, לי היה מאוד חשוב להבהיר שהן כן תקבלנה תגמול, מעבר לחשיפה וכו', גם את התגמול הכספי, שכרגע אני מבינה שזה משהו שיסגר בין האומן אומנית לבין המערכת. אם היה אפשר שזה יהיה משהו קבוע ומוסכם מראש, אני חושבת שזה היה עושה את זה הרבה יותר ברור, כי הייתה לי שיחה עם דפנה, ואני חושבת שאי ההבנה הייתה גם אצל דפנה, שלא ברור עדיין מתוך אולי הסל התקציבי הזה, כמה מייעדים לטובת הקשר עם המערכת והזמן שהיא תקדיש במהלך הזה. וצריך לזכור שזה איזשהו תהליך, זה לא משהו, זה אומנם חד פעמי, אבל זה כן תהליכי, זה משהו שיקרה בשלושה חודשים הקרובים עד לפסטיבל. כמה שעות יוקדשו לזה גם לא ברור, זה גם משהו שיסגר בין האומנים לבין המערכות. אז אני חושבת שהפגישה הזאת נועדה כדי באמת קצת יותר לעשות תאום ציפיות קצת יותר מדויק, וכדי להעביר לאותן מערכות שמעוניינות, אבל לא ברור להן בדיוק מה זה אומר מבחינתן, כמה זמן הן תידרשנה כדי באמת להקדיש לעבודה הזו, למיזם המשותף הזה, ואני אשמח שככה נדבר על הדברים כאן, ונוציא איזושהי הודעה
יותר מדויקת לנשים שלנו. אוקיי. אז אולי אני אספר קצת על, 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 על הפרויקט, נתחיל משם. קודם כל אני אגיד שאני קצת איתנו דפנה תלמון, שהיא אחת האומניות, ונועה רשף, שהיא אחת מהאומניות. שלום. ויש לנו עוד כחמישה אומנים נוספים שנמצאים, שחלקם כבר יש משפחות. אני אספר קצת על הפרויקט בצורה טיפה רחבה, שנסה להבין בעצם מה היתדות של הפרויקט ומה הוא שואף. ברמה של, לפרויקט קוראים בית, רוח ואירוח. והפרויקט, היתד הראשון שלו זה בעצם שיתוף הפעולה בין אומנים לבין תא משפחתי, לבין קהילה, לבין אנשים שהם לא אומנים, ציבור. כחלק מהראייה הרחבה של עשייה אומנותית, גם השנה הזאת וגם עוד לפני כן, אנחנו שואלים את עצמנו איפה האומנות ממוקמת. האם היא ממוקמת רק באולמות, האם היא ממוקמת רק בגלריות, האם היא ממוקמת רק בריחוק בין האומן לבין הציבור שלו. זאת אומרת, יש אובייקט, יש תוצר אומנותי שאנחנו מתבקשים ברוב המקרים להביט בו, או שאנחנו עושים מין מסע כזה, מנסים לעשות מסע שכבר קיים, זאת אומרת, בעולם האומנות, כן לנסות להיכנס לשיתוף פעולה עם אנשים שהם לא אומנים, ליצור איתם ביחד תהליכים, ולמקם את האומנות, כמו שאנחנו עושים במקרה הזה, בתוך משפחות, בתוך תאים משפחתיים, לא דווקא בכך בבתים, אבל לתת לה להיכנס לתוך חיי היומיום של אנשים, תוך אירוח הדדי של האומן מול המשפחה והמשפחה מול האומן. אנחנו עושים את זה גם בפרויקט אחר, שקוראים לו שגרה מוסדית, בו אנחנו עובדים, בו אומנים עובדים בתוך מוסדות ציבוריים, באופן דומה. וזו שאלה מאוד מסוימת שמניעה אותנו בתוך הפעולה הזאת של הפסטיבל, זה ליצור טריטוריה נוספת לפעולה האומנותית, ולראות איך היא מתחברת לחיים, מה שאנחנו קוראים, איך הדבר הזה נכנס פנימה. עכשיו, הרעיון של לעבוד בבית רוח ואירוח, הוא בעצם נובע מהעובדה שבעצם אומנות היא תמיד מארחת. כשאתה מגיע לפסטיבל, אתה מארח אומנים, ואתה מארח קהל. האירוח הוא בבסיס של ההוויה של פסטיבל, והרבה פעמים של עבודה. והאירוח הוא הבסיס של המסורת היהודית, אם תרצו, של הסביבה הגיאופוליטית. אברהם אבינו יושב באוהל שלו ומחכה לאורחים. הוא עושה אקט מאוד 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 אקטיבי, לחכות לאורחים. אז השאלה הזאת היא בעצם בין מה שאתה מכיר, הטריטוריה הסגורה שלך, לבין האחר, לבין הכנסת האורחים, מה יש שם? הרצון שלנו הוא לחקור בעצם מה זה בית, ומהי הצידה הרוחנית, שימו לב למילה רוח שקיימת בתוך הדבר הזה, וגם במילה אירוח, כי יש לנו, אם לוקחים את המילה אירוח, עושים אי ורוח, יש לנו את אי של רוח. זאת אומרת, אז איפה הרוח שקיימת, מהי הרוח שקיימת בתוך הבית, ואיזה צידה אנחנו רוצים לתת לאנשים שמגיעים אלינו הביתה ומתארחים. הפעולה, היתד השלישי בתוך הדבר הזה, הוא האירוע עצמו שאותו יכינו האומן והמשפחה. האירוע עצמו צריך להיות אירוע מארח. הוא לא אירוע שמארח ברמה, הוא צריך לעשות טרנספורמציה אומנותית, לא ברמה של קפה ועוגה ואוכל, אלא ברמה של לקחת אחד או שניים או שלושה עקרונות שאותם אנחנו רוצים לדבר עליהם. כשאני מדבר על עקרונות או על רעיונות רוחניים, אני מדבר על כל הספקטרום, גם הרגשי. אפילו אם יש לי בעיה קשה להכניס אנשים לתוך הבית שלי, יש לי איזשהו חרדה מזרי מאנשים מסוים, אני רוצה לעשות יחד עם האומן איזושהי טרנספורמציה, מרחב שמביע את זה, שמדבר על זה, שחולק את הפחדים שיש לי מהדבר הזה, כדי שאנחנו נחווה את זה ביחד, ונוכל כאילו להגיע לאיזשהו מצב שבו אנחנו מבינים שיש לנו עניין עם הדבר הזה. אירוח הוא לא דבר שהוא פתוח וקל, האמפתיה שאנחנו רוצים לתת לאחר היא לא באה במיידיות, היא על ספקטרום, מינה כמה אנחנו רוצים, מה הטריטוריה, לכמה זמן, למי אנחנו מוכנים, אנחנו מתמודדים עם המון המון שאלות, ואת כל הספקטרום הזה אנחנו רוצים לחוות ואנחנו רוצים לדבר עליו, ואנחנו רוצים לאפשר לאלה שמגיעים למרחב האומנותי, ואני קורא לו מרחב אומנותי, ולכן זה לא חייב להיות בהכרח בבית, זה כן יכול להיות בבית, שהם יחוו והתנסו בפעולות שאותם יכין האומן יחד עם התא המשפחתי. והפעולות האלה ייתנו לי, כמי שמגיע, כמתארח, אפשרות גם להעניק וגם להבין
ממש על גופי בחוויה של פעולה אומנותית, מה זה אומר להתמודד עם זה, עם זה, עם זה, ואיך אני מקבל איזושהי צעידה לדרך במחשבה של מה זה אומר, עם מה מתמודד הבית הזה, ואיך אני כאילו מזדהה עם זה, איך אני מתחבר לזה, איך זה פותח לי באמת זווית הראייה על ההתמודדות בשאלה של מה זה רוח, ומה זה בגדול יחס לאחר, מה זה להכניס. עכשיו, יש איזשהו משפט מוטו שאני עובד איתו, שאומרים לו, אם יש לך דלת, אז אמרת כן. יש לנו דלת, אנחנו אמרנו כן. היא קיימת שם. מישהו ידפוק לנו בדלת מתישהו, מישהו יגיד, הלו, אפשר להיכנס, מישהו, אנחנו נצטרך לענות, אנחנו צריכים לצאת החוצה, להיכנס חזרה הביתה. אנחנו תמיד נמצאים בתוך המקום הזה, בין הפנים לחוץ, אנחנו מנהלים איזשהו סוג של עולם. וזה עולם מאוד מאוד מעניין לחקור אותו ולהבין אותו. אז במקביל שהאומן פותח את עצמו לתוך המשפחה, והמשפחה לומדת מה האומן עושה, איזה כלים יש לו, איך אפשר לעבוד עם הכלים שלו לתוך כל מיני דברים שקורים בתוך המשפחה, אז המשפחה גם כמובן עובדת עם האומן. עכשיו, הכל קשור בעבודה, אין נכון או לא נכון. כל הספקטרום שאיתו, זאת אומרת, הגבולות הן הגבולות שנקבעות בתוך המפגש עצמו. נורא חשוב להדגיש את זה. זאת אומרת, ברגע שמשפחה מסכימה לקבל אומן לתוך החיים שלה, כמות השעות נקבעת ביניהם, היקף הזמן, התהליך הוא מאוד רגיש ואינטימי, אנחנו יודעים את זה, זה לוקח זמן, זה לא פתאום עכשיו הוא עובר לגור איתם, וזהו, ועכשיו הוא הופך להיות חלק מהמשפחה. יש לנו תהליך של להבין במה, על מה אנחנו רוצים לדבר, עם מה אנחנו רוצים להתמודד, וזה באמת סוג של שותפות בוגרת בין האומן לתא המשפחתי, ואז להבין אחרי חודש וחצי, כאילו, עם מה אנחנו רוצים להתעסק, ויכול להיות שזה יהיה משהו אחד, משהו שטוב, ואז אנחנו מנסים להבין ביחד, מה תהיה הפעולה האומנותית שנציע לאנשים שיגיעו לכאן? איך נעביר להם את החוויה הזאת שאנחנו מתמודדים איתה, ושאנחנו רוצים לדבר עליה, שאנחנו רוצים להנחיח אותה? לבית יש אפשרות להתחפש, לבית יש אפשרות ללכת לכיוונים חדשים, לפנטז את עצמו, לקחת את דרך האומנות. הוא יכול לקחת צעד, 10 צעדים קדימה, להגיד, לו הייתי עכשיו יכול לפתוח את ביתי לכך וכך, ולגרום לאנשים להבין או להכיר או לקבל דברים כאלה וכאלה, אם הבית שלי היה איזה מרכז שבו אפשר לעשות טרנספורמציה, הייתי עושה כך וכך. יחד עם האומן אפשר ללכת למקום כזה. זה מקום שאפשר לצעוד איתו לכל מיני מקומות, לגעת בו בכל מיני מקומות, להתמודד איתו בכל מיני מקומות, טובים, לא טובים, על ספקטרום, מה שזה לא יהיה, אבל שוב, תמיד, ברמה של קשב ואינטימיות, וגם בשיחות שעשינו מהמונים, אנחנו מאוד מאוד מודעים לעד איפה אנשים רוצים ללכת, מה הם רוצים לחלוק, מבחינת הזמן שלהם, מבחינת מה שיש שם, והסקרנות שיש להם לגבי העבודה, וגם השותפות עצמה פיזית, עם המשפחה, בתוך התהליך מבינה ורוצה ומגלה יחד עם האומן, שאפשר להם ממש פיזית לקחת חלק במה שהוא עושה, להיות שותפים, פרפורמטיביים או יצרניים בתוך הדבר הזה, אז מצוין. אבל אם הם מבינים ביחד בזה שזה בעצם פעולה שהאומן עושה בהשראתם ומנחיח את זה במקום שלהם או מה שזה לא יהיה, והם בעצם מניחים לו את האפשרות ועובדים איתו ומבינים ורואים מה הוא עושה, אז זה גם כן. זאת אומרת, הריינג' של שיתוף הפעולה הוא גם כן פתוח לדיון. הכל פתוח לדיון פה, הכל פתוח למפגש. כי מה שחשוב כאן בסופו של דבר זה המפגש. שיהיה מפגש בין אנשים, שיהיה מפגש בין אומנות, לתאים משפחתיים. אני באופן אישי מאוד רוצה לעבוד על המקום הזה, שבו אנחנו פוגשים אומנים במקומות אחרים, מזוויות אחרות, ועושים תהליך של למידה משותפת אחד מול השני, ומתמודדים עם השאלה הזאת, של מה זה להכניס אנשים לתוך הבית, מה זה להארח, מה הנתינה שאנחנו רוצים לצאת החוצה, במיוחד גם בשנה שהיינו ברחוק חברתי, במיוחד בשנה שהיינו כולנו מסוגרים בתוך הבתים שלנו, שלמדנו משהו עליהם, מה זה הסביבה הזאת, שיש איזשהו רחוק, וזה גם כן חלק מעניין של האומנות, כי שאלה הייתה תמיד, אז נעבור לדיגיטלי, נעשה דברים בדיגיטלי, ואני אמרתי, אני לא רוצה, דווקא איפה, אני רוצה לחמם את זה, אני רוצה שאנחנו נחזור ועוד יותר, נעשה צעדים עוד יותר קרובים לתוך האנשים. אז אני חושב שזה העניין, זה היתדות הן שיתוף פעולה, המחקר המשותף על מה רוצים לצייד, מה הרוח והאירוח, ומה רוצים לצייד את האנשים שיגיעו, לבקר בפרויקט, והפרויקט שהוא מערך, שהוא בעצם מציע סוג של אירוח, שהוא מרחב אמנותי,
שיוצרים אותו משותף, שלא, אין כמוהו. הוא, הוא ייחודי ומיוחד שיווצר בין הכלים של האומן לבין הכלים של המשפחה. ומבחינתי כולם, כולם יש להם מה להעניק, זאת אומרת, אני באמת רוצה גם במקום הזה להדגיש את העובדה שבכל מישהו שאתה מגיע יש כלים, יש לו כלים, יש לו הוויה, יש לו מציאות מסוימת שהיא ראויה והיא נכונה ואיתה אפשר לעבוד ואיתה אפשר להשתמש. אז זה מבחינתנו, מבחינת הפסטיבל. אנחנו עשינו תהליך של הצעות, ואומנים הגישו, והיו לנו כ-60 אומנים שהגישו לפרויקט הזה, בחרנו מטובם 7, ויושבות לפניכן כאן 2, מעולות ומשובחות, שיש להם הרבה ניסיון לשתיהן, במקרה הזה, עם עבודה, עם קהלים, עם דברים, עם אינטראקטיביות, וזה נושא שמרתק אותם ומעניין אותם, ואולי הם יגידו כל אחת בעצמה, איפה הם נמצאות מול הדבר הזה. נועה? מי? או אני, מה שבא לך. בואי תתחילי את. אז נעים מאוד, אני דפנה תלמון. אז הוא דיבר על ניסיון ברוח. אני אתחיל רגע בהקדמה כזו שתספר על המסה הגדולה של הניסיון ברוח ובכלל בעבודה עם קהלים. בחיים הפרטיים שלי נדדתי בערך 4 שנים, ושמרתי על בעלי חיים בבתים שלהם, כך שהמון המון המון בתים הכניסו אותי. במקרה זה, זה היה לשמור על כלב או חתול או טוקית, אבל למדתי בית מתוך להתארח בו, להפוך לאיזושהי בת בית. והקול הקורא הזה בעצם לקח אותי למקום של הפעם גם יהיו בעלי הבית, בניגוד למה שהיה בתוך המסלול של הנדודים שלי. אז זה אחד, וזה ריגש אותי. זה אחד. אחרי זה אני עושה באומנות שלי המון עבודות פרפורמנס בשיתוף קהילה, פרפורמנס השתתפותי, שהרבה פעמים בלי קהל אין עבודה, וזה גם מה שיקרה בעצם. בלי קהל אני מתכוונת מי שבא להשתתף, העבודה לא קיימת, וזה גם יקרה פה. והפן האחרון אולי זה הסקרנות הגיאוגרפית תרבותית. יש לי מאסטר בגיאוגרפיה ותכנון ערים, וזה עוד כובע שלי, ובעצם חקרתי המון את הקהילה החרדית, בעיקר ניסיונות מיפוי, ואני מגיעה מגיאוגרפיה אתנית נגיד, והאחר במקרה זה מרתק אותי, ואני מגיעה ממשפחה מאוד מאוד חילונית, ואני מאוד מאוד חושבת שיש מקום בתקופה שכל הזמן מלבים שנאה, להפך, להכיר, באמת להכיר. ולעבודה שלי קראתי, כאילו אני רוצה להיות בת בית. תמיד כשאתה מגיע להתארח, אומרים לך, תרגיש בבית, אבל מה זה אומר? אז זה בעצם חיברתי את כל הפנים של מי אני ומה מעסיק אותי ומה מרתק אותי. נכון, איציק? לא שכחתי משהו. ובאמת כשעברתי על הרשימה, חיפשתי נשים חרדיות, עם נושאים שריתקו אותי, אם זה מעמד האישה, אם זה החיים ברובע היהודי, שסבא וסבתא שלי גרו שנה שם, אז יש לי איזה זיכרון ילדות. נשים ששונות ממני, ואני חושבת שלא הבהרתי את עצמי, ולכן גם דיברתי עם אורלי, והשיחה הזו מתקיימת עכשיו. מה בעצם אני רוצה מהן, מה אני נותנת להן, אם זה כי ידעתי שזה, הם יתוגמלו, אבל אני לא יודעת להגיד, כמו שאורלי אמרה בהתחלה, אולי צריך לחשוב על איזושהי מסגרת שאנחנו מבינים ויודעים, ואני יכולה להציע כבר את המרכולת הזו. ואני חושבת שיכול להיות שאני צריכה מגשרת, שמכירה את הנשים שלא מכירות אותי, ואולי אני האחר כרגע. זהו, נראה לי. אוקיי. נועה, את רוצה עליי לספר קצת? כן, כן. אני גם הגעתי לפרויקט הזה מתוך תקופה שהייתי בנדודים, שהייתי בלי בית, ועשיתי כל מיני דברים, גם מה שדפנה מתארת של לשמור על בעלי חיים.
נמצאים גם סבלטים, גם כן לגור אצל חברים בתוך הבית שלהם. ובעצם מה שהתחלתי ממנו, שזה העלה לי את המחשבות, זה על בית כאיזשהו מקום זמני, כאילו מה באמת המשמעות של בית, כמה יש לנו בית, או כרגע אני פה, אז כאילו, ואחר כך לא יהיה לי בית, שזה מחשבות שבעצם היו לי גם כשגרתי לפני כן בצ'לנוב, שזה אזור של הרבה הומלסים שהיו ישנים לי מתחת לבית, ותמיד היה לי מין את ההרגשה הזאת של למה אני יורדת עכשיו מהבית, של מי זה בעצם הבית הזה. אז כאילו אחד הדברים שחשבתי עליהם, זה באמת הבית והדברים שיש בו, שהתחלתי מאוד להתעסק איתם כשעברתי בין בתים, כלי מטבח, כאילו איך אנשים מסדרים את הדברים, כמין שער למקום אחר. והבית, כאילו, באמת הזמניות הוא הקיבעון של הבית. זה כל מיני דברים שהעסיקו אותי, ובהתחלה חשבתי באמת למצוא בית שיש בו איזה משהו זמני, שזה משהו שעוד לא הצלחתי למצוא. זאת אומרת, אנשים שאולי הם תקופות מסוימות בלי בית, ועכשיו הם בבית, או שהם התקבצו בתקופה הזו של הקורונה לאיזשהו בית, אבל זה משהו שהוא עוד יותר חמקמק בכל השאר הזה, זה בינתיים עוד לא מצאתי. מבחינת הפרקטיקה שלי, אני גם מופיעה ואני גם מתעסקת הרבה במפגשים של אחד על אחד, שזה כל מיני פרויקטים שהם דילים כאלה. לפעמים יש לי דסקים בפסטיבל שאנשים ניגשים אליי ומבקשים ממני איזשהו שירות, ואני מבקשת מהם בחזרה איזשהו שירות, ונוצרת התמחות ובסופו של דבר ביצוע של השירותים האלה. אז זה אחד הדרכים שאני רוצה לעבוד איתם, מול האנשים שאני אעבוד איתם. והמקום שאני נמצאת בו עכשיו זה שבגלל שהייתי ירושלמית, כן נוצרה לי גישה, אני חושבת שזה בגלל זה, אנשים קישרו אותי והלכתי לבתים שחייתי בהם, ונוצרה לי גישה להרבה בתים, אבל א', יש את הצעד ההפקתי, זאת אומרת, גישות נקבעות ומתבטלות ואנשים פתאום נעלמים ו... מתעניינים וחוזרים בהם. וגם אני חושבת שקצת הרגשתי כמו דפנה, שיש מין מצב שלא ברור לי פתאום מה אני מבקשת, מה אני מציעה. אז עברתי כל מיני התערוכויות קצרות כאלה שהן מאוד מעניינות, ומבחינתי חומרים, אבל מתוך תחושה שזה עוד לא... אולי לא הגעתי עוד לבתים הנכונים, אולי אני... כאילו שיש איזה משהו שעוד אני מנסה עכשיו, להבין, אם אני צריכה עוד להמשיך לראותים, אם אני צריכה להגדיר אצלי איזה משהו יותר ספציפי, אם אני צריכה להבין באמת מה אני נותנת, חומרית ולא חומרית, זאת אומרת, אני גם באיזשהו שלב שיש הרבה חומר, אבל עוד, אני צריכה עוד לאבד אותו באיזשהו. זה נראה לי שזה הנקודה שאני באה ממנו. אני חושב שגם מה שעולה מכאן, מכאן הדברים, תכף אני אשמח לשמוע גם ממי שהצטרפה אלינו, שבעצם אנחנו חפשים, יש איזשהו אלמנט שמחפשים שותפים, יש פה איזו שותפות לדרך, כאילו ובעצם זה בנייה כזה, מי רוצה להיות שותף לתהליך חונותי, ורוצה להכיר מה זה לעשות תהליך חונותי מהסוג הזה, ולהתמודד איתו וללכת, בגבולות היכולת שלו ובגבולות הזמן שלו ובגבולות הדבר עצמו. אני אולי נכיר את מי שמצטרפנה אלינו, שאולי יציגו את עצמם. שלום, אני... שלום. את הצלחת להצטרף. כן, אני עד רבע לאחת הייתה לי סדנה, עכשיו אני מצטרפתי, ועוד כמה דקות מתחילה לי פגישה. אז נעים מאוד, אני אפרת חלמיש, חן המקום בעיר דוד, אני גרה בעיר דוד בתוך הגן הלאומי, כבר כמעט 30 שנה. האמת שאני עברתי תהליך, אני ידעתי מהפרויקט הזה כבר לפני כמה חודשים, איזה ערב סגר, אני כבר לא זוכרת איזה, ממש יום לפני הסגר, עוד הספיקה להגיע אליי אומנית, מחול, ובעצם עבדנו על הפרויקט, עבדנו על איזשהו שיתוף פעולה, אז התחלנו תהליך, אבל אני מבינה שהיא לא זכתה במכרז. אז זהו, אני לא יודעת מי יושב איתי פה, אבל... בעצם במה שרצינו, רצינו לשלב את הבית, את החוץ, את הישן, את החדש, את
את כל המקורות המיוחדים שיש במקום שבו אני חיה, כי זה המקום שבו נולדה ירושלים, אני ממש גרה באמת בלב של ירושלים. גם חשבנו לשלב אולי ילדים מנגנים, או כל מיני דברים כאלה, היה לנו כל מיני מחשבות. זהו, אני מארחת בבית שלי הרבה הרבה שנים, עסק כבר שקיים כ-14 שנים. מביאה משהו משפחתי, חם, מאוד בית, וכמובן את הלב של ירושלים, זה העיקר, זה המהות. סתם, בכללי יש יתרון במקום שלי שהוא גם בחוץ, יש לי מקום בחוץ שהוא מאוד מאוד גדול, בנוי לאירוח מחוץ לבית, מצד שני התחושה היא שאתה בתוך הבית. זהו, אני לא יודעת מה השאלות שלכם, אני לא כך יודעת, דפנה תלמון שאמרו שהיא תהיה, אז הספקתי להציץ באינטרנט ולראות את הקונספט שלה, אבל האחרים אני לא יודעת מי היושבים איתי. אני איציק, מנהל פסטיבל ישראל, ודפנה ונועם, שניים מהאומניות שנמצאות בפרויקט. אוקיי. אולי רק ברמה הפרקטית, אני אומר שאפרת גרה מרחק צעדים ספורים מבריכת השילוח, ושעל המרפסת שלה אפשר להיות קרוב ל-80 איש, ושיש לה גם פטריות חימום למקרה שזה בערב. אפשר להיות אצלי הרבה יותר מ-80 איש. אני מארחת 100 איש סביב שולחנות. בימים בריאים. אני רוצה להגיד משהו בין מה שאת אומרת. אני חושב שיש לנו משהו שכדאי שנשים אותו כאילו כרגע באור. אתן כולכן עושות סוגים שונים של אירוח, הרי זה סוג של פרומסה, זה עסק שמקודם, ואתן עושות משהו בצורה מאוד מאוד מסוימת. וזה נפלא וזה אדיר. מה שאנחנו כאילו בעצם מבקשים בתוך הדבר הזה, זה מפגש, זה לראות, לראות, קודם כל, זה לא עם העסק כביכול, זה אלא עם האיכויות של התא המשפחתי, אנחנו מתחילים משם, זאת אומרת, על מה התא המשפחתי נמצא, ואם העסק הוא חלק מהדבר שלך, אז הוא חלק מהדבר שלך, אבל אנחנו רוצים לדבר כאילו, לעשות טרנספורמציה אומנותית לקרונות, לרעיונות, לדברים שהם עושים, ולא בהכרח כאילו לעבוד מול אותו פורמט שאתן עובדות ברגיל, אלא אנחנו באמת מתעניינים בגרעין של הדבר עצמו, וכמובן בדרך של השיתוף פעולה. זאת אפשרות, כמובן מבחינתכם, להכיר דרכים, מחשבות, אפשרויות, איך לעשות ככה ולעשות ככה ודברים מסוימים, ולתרום מהניסיון שלכם, אבל הרצון שלנו הוא קודם כל בתוך הבית. הבית הוא גם בית מהריח, אבל הוא לא רק בית מהריח, הוא גם בית אחר. כן, אז אני אישית התחלתי לעבוד עם האומנית הזאת, באמת על כל מיני תהליכים ועל נקודות השקה ונקודות שהיא, שהבית שלי דיבר אליה בכל מיני נקודות, אבל פה אני באמת לא יודעת מי האומנים האחרים ואל מי אני אדבר, אז אני יכולה לספר על עצמי, שבאמת אני, העסק הוא לא, העסק הוא רק עסק בשביל הקבלות, המשמעות של הבית היא שליחות, זאת שליחות בהחלט משפחתית, והילדים גם שותפים, והבית שותף מאוד לשליחות הזאת, ואנחנו בית שמארח שנים, וגם היום בקורונה אנחנו מארחים כל הזמן, מארחים גם פגישות, הבית מאוד מאוד ירושלמי, מאוד משפחתי, היינו הרבה שנים 3 דורות בעיר דוד, עכשיו כבר לא, אבל תקופה ארוכה כן זכינו גם לזה, בית משפחתי, שורשי, מוזיקלי, מאוד ירושלמי, מאוד מאוד מחובר לשורשים, זה עיר דוד, אז מי שזה ידבר אליו, אז שיפנה. אני רק אומר, יש לנו עוד 10 דקות עד שזה יתנתק, אז מקסימום על אותו לינק תיכנסו עוד הפעם שוב. עד מתי הפגישה שלנו? רק אני צריכה לדעת. יש לנו עוד 10 דקות מבחינת הלוח זמנים של זום. לא, מבחינת הלוח זמנים שלנו. עד 1:30 אמרנו. בסדר, אוקיי. אני אשמח להגיד את משהו. שלום, כן, בשמחה. אני דווקא גרה בצפון העיר. שזה לא נחשב מקום כאילו תיירותי, ואני בבית עם נוף על הצפון העיר, שרואים את הגשר המטרים, וממול יש גם, אפשר לראות בסוף את הקבר של שמואל הנביא, ודווקא אני ניסיתי
כל מיני דרכים להביא אנשים, ואני ראיתי שזה יותר קשה להם, כי זה צפון העיר, למרות שיש את הרכבת ליד, ויש מלא אוטובוסים, אבל צריך לעלות קצת לעלות. ואני גרה בקריית משה גבעת שאול, שזה התפר בין ה... אני לא אוהבת לשים אנשים ב... כל העניין של המגזרי, אצלי זה מאוד קשה, כי אני... בא מצרפת, כמו שאתם שומעים במפתע שלי. ואני ניסיתי כל מיני דברים, כי אני מאוד, כעולה חדשה, אני, ברוך השם, הקמתי משפחה שהם מדברים כולם עברית, ורציתי שהם יהיו צברים, אפילו שזה היה קשה לי לדבר איתם בעברית וכל הדברים האלה. אני גם בתחום אחר, כי כאילו היה לי, כי העסק שלי בהתחלה קראתי לו נופש בריאות בארצנו, שזה גם תחום של נופש וגם תחום של בריאות, ואני גם מטפלת בכל מיני שיטות עם אנשים. וגם, אז אני עשיתי כל מיני, הבאתי גם, נגיד, מורה דרך שידריך ושיספר, עשינו כל מיני דברים על, נגיד, פה זה קריית משה, זה כל ה... יוצאים מהחומות, ואז יש כל הסיפורים של האנשים שהם היו בעיר העתיקה ויצאו מהחומות, ואז יש כל הסיפור של, כי זה פה אחד מהשכונה של מונטיפיורי, אז אפשר, עם אומן אפשר לעשות הרבה דברים על כל הסיפור של, של מונטיפיורי, ומבחינת הבית שלי זה בית די גדול, יש לי חדרים וזה, עכשיו אני, כאילו אני אומרת שזה בית של כמו אקורדיון בצרפתית, שזה, איך הוא זה? כמו מניפה, כי לפעמים יש כל הילדים באים, ברוך השם המשפחה, ולפעמים אני נמצאת רק עם בעלי בבית, אז זה בית אקורדיון כזה, אני קוראת לו, ואני מאוד מתחברת כאילו לנשים וסיפורים, כי זה בשבילי להיות בירושלים, זה בשבילי מעמד כזה, שאני חלמתי על זה, והחלום שלי התגשם. וגם אני בדיוק, אני הייתי בנתניה השבת, ויש גם אומנים דוברי צרפתית שהם חשבו בדיוק על הרעיון שלכם, והם כבר מתחילים, התחילו לעשות את זה, אבל הם מדברים על מולייר ועל כל, יותר הדברים של צרפתים כאלה, ואני יותר מתחברת כמו שאתה אמרת, מריציק, אני מתחברת ליותר, אני חושבת שצריך להעביר לאנשים את האהבה של ארץ ישראל, את האהבה של ירושלים, את האהבה של העברית, את האהבה של הרבה דברים. ולצערנו, יש אנשים עדיין שבתל אביב, והם מפחדים לבוא לירושלים. זה, בשבילי, זה אפשר גם לדבר פה על הרצל, שאני לא רחוקה. אפשר לדבר על, גם על הטבע ועל העיר, כי אני עוד מעט קריית משה, וזה יהיה מרכז העיר בעצם, ועושים לנו ניו יורק פה ליד, ליד הנכון, זה יהיה כל ה... ואז אנחנו נהיה בעצם ההמשך של העיר העתיקה, יעשו... העיר העתיקה הוא מתפזר עד העיר עכשיו, העיר עכשיו, ואז אנחנו נהיה העיר החדשה, משהו כזה. אז יש הרבה דברים, אני חושבת, שאפשר לעשות. אוקיי. זה הרעיון שלי.
תודה על השיתוף. תודה. גורה, את רוצה שאולי, כאילו, אני מבין שיש עוד 4 דקות. נכון, אולי קצת... אולי אם יש מאוד מישהו... אני תוהה פשוט איפה המפגשים. אורלי, אולי את רצית לדייק אותם, איפה בדיוק המפגש הזה בין כמה שעות בעצם, מה זה דורש ממנה, סך הכל, שושנה, זיוה, אופרת. אולי אבל נתנה וניכנס, כי יש לנו 2 דקות. זה לא תמיד מתנתק, אבל לא? כשזה 2, זה לא מתנתק. לא, זה 2 דקות 45, זה בטוח יתנתק. אז אתה יודע, אני חושבת בזמן מקסימום, אם זה מתנתק, נתנס שוב. כן, לאותו לינק. אני שמחה גם ששמענו גם את אפרת, כן, אני חושבת שכן, אז זה מאוד מאוד חשוב להבהיר בעצם, שלא מדובר כאן בעוד אירוח ביתי, אני חושבת שזה מה שהמערכות חשבו שזה עוד סוג של אירוח ביתי, ואני חושבת שצריך לדייק את, את המשימה המשותפת. בעצם המשימה המשותפת היא לייצר כאן איזשהו, בסופו של דבר, איזושהי עבודת אומנות שנובעת מההיכרות והמפגש המשותף, בין האומנים לבין המערכות. וזה מה שהיה... דייקת להפליא, אורלי. תודה, אני גם רציתי להגיד שאני ככה לכתוב מה אתה אומר, ושאני אשתמש בזה בפעמים הבאות שלנו. אז בכל אופן, זה מאוד היה חשוב המפגש הזה, זה שאנחנו נבין מה מצופה מהמערכות, לא כולן בנויות לתהליך כזה, צריך לזכור, אני יודעת שחלק כבר בנו לנשים, ולא סתם אמרה דפנה שהיא רוצה שאנחנו נעשה את התיווך, כיוון שגם אני מכירה, אני חושבת את, כמעט את כל המערכות, וגם גורה מכירה אותן היטב, לא כולן מתאימות לתהליך הזה, ואני שמחה שנמצאות איתנו כאן שושנה וגליה שראיתי אותה קודם, שחשוב לנו להבהיר מה מטרת המפגש המשותף הזה. אם אני ככה נזכרת, בתחילת הדרך, האנשים שהשתתפו בתוכנית הראשונה שלנו להכשרת אנשים, כמעט כולן, הסיפור הזה של אירוח, היה להם מאוד קשה. זה לא היה דבר שמובן מאליו, לפתוח את הבית שלנו לאנשים זרים, שבאים ככה להציץ לארונות שלנו, להיכנס לתוך האינטימיות של הבית הזה, זאת לא חוויה פשוטה. הן עברו מסע עם הסיפור הזה של האירוח, ובעיניי, במסע הזה יש משהו בעצמו שאפשר להפוך אותו לאיזושהי עבודת אומנות. אז אני חושבת שחלק מהאנשים שלנו ממש ממש מתאימות ותשמחנה כן, לעבוד בשיתוף פעולה, רק צריך יותר לדייק את